שלום, אני אבא קריר. אני מצלם מה אתה מצפצף באמצע ההקדמה? קאט. קפית. אני אבא קריר, אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. למה יש לי קפית? עוד פעם הוא מצפצף. טוב, יש פה פקק. רגע, נפתח מגש קודם. למה יש לי כפית ומגש? בגלל שקניתי את החרה הזה ג'וי של שטראוס עם שבבי קוקוס בטעם שוקולד. השבבי קוקוס הם בטעם שוקולד? בוא נבדוק. ריח של שוקולד וקוקוס. אני בחיים לא קניתי את זה, בחיים לא טעמתי את זה. נכון שאתה אלה שמלקקים את זה? איזה מגיל. אני לא עושה את זה, מה אני... איכס. יש את הפרסומת הזאת, ג'וי, ג'וי, ג'וי. אז קניתי, אני רוצה איתום. לא רע, יש איזה שבבי קוקוס. זה כמו דני. זוכרים שהיה דני? טעים דווקא. אני בדרך כלל לא אוהב מוצרי חלב. נגיד גבינה לבנה זה מגיל אותי, וקוטג' זה מגיל אותי. והדבר שהכי מגיל אותי זה לבן. אבל אם זה עם שוקולד זה בסדר. או מילקי, מילקי אני אוהב זה. תראה, השבבי קוקוס הם בלתי נראים. הם קטנים כאלה. אבל מרגישים אותם בטעם, וגם שלא עושים, אז זה כזה עושה. קרונט. טעים. תאריך בסדר. האמת, חשבתי יהיה מגיל, וחשבתי אני ארד על זה, שזה מגיל, וכבר תכננתי בסוף להגיד שיחזירו את המילקי הפוך, כי המילקי הפוך היה טעים, ואז הם הורידו אותו מהמדפים. אני מתגעגע על המילקי הפוך. אבל דווקא זה... הג'וי שוקולד הזה, שווה קוקוס, טעים. מפתיע. מפתיע אותי שזה טעים. זה כמו דני ששפכו עליו שווה קוקוס. אני שהייתי קטן לא רציתי לאכול כלום. אז אמא שלי רצה להביא לי, נגיד, דני. זה כזה, זה כמו ג'וי. ולא הייתי רוצה, אז היא הייתה שמה לי סוכריות צבעוניות למעלה. וואי, בוא נטעים. אני הולך לקנות רביעייה. ממש טעים. בונה. עשיתי פרסומת טובה לג'וי עם שבבי קוקוס בטעם שוקולד. איזה מוצר מעולה זה. אני חושב ששטראוס צריכים עכשיו לפנות אליי, להודות לי על הפרסומת שעשיתי, ולהציע לי הצעה כלכלית.
אני הולך עכשיו לסופר, חוזר שוב לסופר, כי עכשיו חזרתי מהסופר, ונקנה שתי רביעיות של ג'וי, שבבי קוקוס, בטעם שוקולד, כי זה טעים מאוד. אבל חוץ מזה גם תחזירו את המילקי הפוך, כי גם הוא טעים מאוד. זה גם של שטראוס, איזה חברה נפלאה זאת שטראוס. וואי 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 וואי.